אז ברוכים הבאים לאתגר הדומינו הגדול בערוץ שלנו. כן, הכי גדול. אז בואו נתחיל. אז אנחנו עכשיו הולכים להביא את הדומינו. דומינו רלי פיראטים. גם ליברטי פה. היי ליברטי. אז אנחנו עכשיו לוקחים את זה. אז אנחנו ממש עכשיו הולכים להתחיל לבנות את הדומינו. אנחנו קודם כל נעשה את זה בלוח מהר בעריכה. מעצבן אותי, כי הוא מטריף לי את המוח. הוא לא יודע לצלם טוב. הקטע הזה ירד בעריכה. שקרן! אל תשכחו להירשם לערוץ. לא מאמינים, עכשיו החתולה פה תפסה. החתולה תפסה יונה. וואו! וזה היה הכל להיום. ביי ביי. באמת חשבתם שהדבר השטותי הבבאי הזה זה ככה ייסגר הסרטון? אז לא. אנחנו רק רוצים להגיד לכם שאנחנו בקרוב נוציא עוד סרטונים טובים. אני רק מבקש ממכם. אנחנו פה עבדנו לכם, זה היה כזה בעריכה איזה בערך סרטון של 3 דקות. לנו זה לקח איזה חצי שעה עכשיו. אז ביי.